שטוף שמש של חורף ישראלי במיוחד. יצאנו השבוע במדד הדופק עם גיא אבידן, CFO בקורנית דיגיטל, לגלוש וליהנות על הג'טר. גיא, יש גלים? גיא, פעם ראשונה בים? לא בדיוק, כבר יותר מ-30 שנה בים. התחלתי מללכת לים ולגלוש גלים, ואחרי זה בגיל די צעיר התחלתי לגלוש רוח, והרבה שנים עשיתי רק את זה. ויש איזשהו שלב שאתה מחפש רוח יותר חזקה, ואתה כבר לא באמת יכול לשלב את זה עם החיים. ואיך הגעת לג'טר? בגלישת רוח, כמה שאתה משתפר יותר, למעשה אתה מחפש תנאים יותר קיצוניים, ופה בישראל זה לא כל יום. וכשאתה 5 ימים בשבוע עובד פול טיים ובשאר הזמן אתה גם צריך משפחה וכולי, קשה לך למצוא את השילוב הזה גם של תנאים שאתה מאוד אוהב וגם של זמן פנוי. בג'ט סרף זה הרבה יותר חופשי. אם אני מקצה את הסופי שבוע לגלישה, אז כמעט תמיד יש לי תנאים. אני לא באמת צריך לחכות לרוח, אני לא באמת צריך לחכות לאיזשהו גל מיוחד, ואתה מייצר את התנאים. ג'ט סרף זה עדיין קהילה מאוד מאוד קטנה, אני גולש בעיקר בצפון, אז אני כמעט לבד. ביום קצת יותר גלים מהיום, אני יכול להיכנס ל-20 דקות, לתפוס 30-40 גלים. אנשי סאפ ואנשי גלישת גלים יוצאים עם 2-3 גלים על אותו פרק זמן, זה די מבאס אותם. אז לא אוהבים אותנו יותר מדי, ואנחנו משתדלים ללכת לאזורים יותר מבודדים, ולא להפריע לאף אחד. כמו כל סביבה עסקית, אתה בא לים, אתה צריך להבין לאן אתה נכנס, אתה צריך להבין את המגבלות כוח שלך, אתה צריך להתאים את עצמך לטרנדים / לגלים, אבל יש הרבה יותר דברים הפוכים, שלפה אתה בא בעיקר ליהנות ולהירגע, ועסקים אתה בא להתחרות ולנצח ולהיות קודם כל יותר טוב ולהשיג יותר.